אז נתחיל. אני אספר לכם שלפני כמה שנים, עשיתי צילום סלפי שלי, עם שפם כזה של פורים, סעיר. צילמתי והעליתי כתמונת פרופיל לפייסבוק. והתקשרו אלי כמה מהקרובות שלי ואמרו לי, תקשיבי, זה נורא, את חייבת להוריד, זה מכוער, זה סעיר, זה גברי, לא מתאים. אז הקשבתי להם והורדתי. ואחרי שנה, צבעתי את השיער בכחול, זה היה שנות ה-70 של מדינת ישראל, אמרתי, אני נושאת מסר, אני הדגל, צבעתי לכחול, ואז שוב פעם טלפונים, את לא נורמלית, איבדתי את זה לגמרי, יתאים על 4 ילדים, זה לא מתאים. פעם אמרתי, זין, זאת אני, ככה אני מרגישה הכי טוב, בדיוק כמו שאני. אני אספר לכם שאפטר פארטי, ההרצאה הזאת נולדה לפני כמעט שנה, בקצרה אני אספר ככה ממש, בהבנה ש... אתם יודעים מה עושה צעצוע, צעצוע? צעצוע, צעצוע? תחשבו על זה, אני אשאל אתכם עוד מעט. אז אני אספר לכם שכיוצרת, בעצם אימצתי לעצמי נקודת מבט ילדית. נקודת מבט שמאפשרת לי להיות בוגרת ולהסתכל על העולם מעיניים של ילדה. הנקודת מבט הזאת בעצם מאפשרת לי משחק מאוד נחמד. קודם כל, בתור ילדה מותר לי לשחק וליצור בצעצועים. אף אחד לא יכול להגיד לי שזה לא נכון. היתרון הנוסף זה שאני יכולה לאמץ את כל התכונות הילדיות שלי, פול ולקום, להאמין בטוב, בתמימות, לדמיין, לחלום וגם להאמין שחלומות מתגשמים. כילדה או כבוגרת יש, אתם יודעים, ילדים הם בגובה מטר, מטר ועשרה. יש להם את הפלא הזה, שפעם אחת הם יכולים להסתכל למטה ולראות את כל מה שעל הרצפה ממש מקרוב ולא לפספס את הפרטים. והדבר השני זה שמהגובה הזה, מלמטה, הם יכולים להסתכל למעלה, הכל נראה להם גדול, והם יכולים לשאוף, יש להם את התנועה המופלאה הזאת, כי הם רוצים למעלה, מה שאנחנו כגדולים קצת שוכחים. אז אני במקום הזה של in between כזה, בין ילדה לבין אישה. מה נקודת המבט הזאת מאפשרת לי? היא מאפשרת לי בעצם להסתכל על הדברים קצת אחרת. את ההמבורגר הזה הצבתי במוזיאון ישראל לפני בערך עשור, הוא היה הראשון שהבנתי, שבעצם את מה שאני יכולה לעשות בקטן, אני יכולה לעשות בגדול. אני מושפעת מאוד מהפופ-ארט, החומרים שלי מאוד פופים. אנדי וורול הוצג באותו חדר לצד ההמבורגר שלי. או הפוך, אני ליד. פרופורציות, פרופורציות. אז כן, המעברר, 7 שנים אחורה כיכר רבין בתל אביב. זה בעצם היה ככה ממש הבנתי שאני הולכת לעשות משהו אחר עם החיים שלי, הבאתי המון שנים בעיתונות. לא סיפרתי, אני בוגרת בצלאל, למדתי בניו יורק, למדתי תקשורת חזותית, אני נשואה אגב עם 4 ילדים, עובדת, יוצרת, לא חשוב. את המעברר הצבתי לפני 7 שנים כנגד כל הסיכויים. זאת אומרת, אם אני מדברת על יכולת לחלום ולהאמין, אז לא היה סיכוי שהדבר הזה יקרה. אני לא אכנס לסיפור של המעברר כי הוא מופלא בפני עצמו, אני רק אגיד שהוא הונח בכיכר ביולי-אוגוסט 2012, בהמשך להפגנות המחאה שהיו שנה קודם בתל אביב, של צדק חברתי, וביולי-אוגוסט, שזה בעצם החודשים הכי חמים בשנה, והמסר שהוא נסע זה להעביר רוח חדשה, לצנן את הרוחות של הקרב, של המלחמה, של כל הרעה שהיה. וזה הסטאר, מעברר ישראלי, שייך לכולם, ולא היה שום סיכוי שזה יקרה. הפרויקט אחרי זה שעשיתי, שהוא היה פרויקט נפלא, היה יום הולדת לרגל 50 שנה למוזיאון ישראל, הוא היה בעצם הפואיה, הלובי של תערוכת יום הולדת, וזה בעצם ציטט יום הולדת שלנו בבית, והקונספט היה להזמין את כולם להיות חלק מהחגיגה, וככה אפשר היה להיכנס לתוך הכוס, להיכנס לתוך הכובע, היו שם שירי יום הולדת ב5 שפות מדוברות בארץ, אפשר היה להרים את הבייגלה, לטפס על העוגה, היה מתחת לעוגה, הייתה מכונה של פזרה ריח שוקולד באוויר, כל החדר כזה היה כולו חושים, ולכולם זה אומר לא רק לקטנים ולגדולים, אלא לחרשים, לעברים, לנכים, לתינוקות, לכאלה שזקוקים לפתרונות מיוחדים, לכולם היה מקום. אבל כמו שאמרתי, לצד הגבוה יש גם את המקום הנמוך. את המורות צעצועים אני עושה כבר כמה שנים, ובעצם אני אוספת, אוספת ואוספת צעצועים. אני רגע רוצה... להראות לכם סרט על מיזם שעשיתי לפני 50 שנה. I believe that it's our choice to be childlike, innocent, curious, to be loyal to our passions, initiate passions and dreams.
I created my first toy mirror 15 years ago together with my girls. It was an old mirror and plenty of broken toys that I was about to throw out when I thought that maybe instead of throwing it, I will put them together. And so I've created my first mirror. Because of the powerful experience I had making it, I've decided to create a workshop of toys mirror so I can share this unique creation with other people. Felt like a kid again, and I loved it, and I really want to play because it's wonderful. What a wonderful idea of everything. Instead of throwing out stuff, you can do something with it. It's wonderful. What I like about it is that it's sort of like symbolic for how you can solidify as women, like a certain message. All the feelings and all the intuition and all the messages that any single person can have is collected together in this one table. Well, I'm always happy to be around women because I think together we have a lot of power. Choosing the toys was something that was really inviting a person to meet herself. It's something about intuition, something about your stomach, what catches your eye. Creating something that is made out of a lot of small pieces, each one unique, each one chosen by another woman. It's like creating a community of women. אוקיי, אז בעצם זה היה המיזם מירו, שמירו, אתם יודעים, מירו זה מראה, אבל לא כותבים ככה מירו. המקום בעצם שביקשנו להדגיש זה שמירו זה השיתוף פעולה ביחד, שאחד ועוד אחד שווה המון, וביחד אנחנו כל שואג, כל נראה, כל נוכח. ועבורי זו בעצם הייתה הזדמנות פעם ראשונה, לשתף אנשים בחוויה שלי, זאת אומרת, להזמין אותם להיות חלק מהמעגל הזה, כי אם קודם התחלתי את המראות צעצועים כחוויה פרטית עם הבנות או בסדנות לבד, פתאום נהיה כאן משהו הרבה יותר גדול. את החוויה הזאת בעצם רציתי למקסם, ויצרתי את המיצב שנקרא טויז אר אס, מוצג בתערוכת צעצועיזם בחולון. והמיצב הזה בעצם, קודם כל הוא שיקוף שלנו, של מי שאנחנו. אנחנו, הצעצועים הם מי שאנחנו, אני מאוד מאמינה בצעצועים. מעבר לאותם חפץ, שאלתי אתכם קודם, אתם יודעים מה עושה צעצוע צעצוע? חשבתם רגע? הדמיון אף. הדמיון אף, נכון, זה מקום שהוא פתוח, אגדות, פיות, נפלא. מה עוד עושה צעצוע? שמח, כיף, נכון. נכון, נפלא. מה עוד? צבעוני. צבעוני מאוד, אז זה חלק, זה מחבר גם לשמח עוד, אבל יש משהו, זה שהוא גרעין מאוד חזק. זיכרון, הוא יושב על זיכרונות. דמיון. דמיון, עוד? יצירתיות. לא צריך להוכיח. נפלא. אין לו מטרה. אין לו מטרה, למעט המטרה שאנחנו בוחרים לה. אני אגיד לכם עוד משהו, תגידו לי אם אתם מתחברים. רגש. הוא יושב על רגש. הזדהות. שייכות. עבורי, זה המקום שבו אני פוגשת את הצעצועים ופוגשת את עצמי. בעצם החוויה הזאת, המיצב הזה, זימן אנשים לאותה חוויה שאני יוצרת. במיצב הונחה ערימת צעצועים, שלולית צעצועים על הרצפה, שככה אני יוצרת, תמיד יש שלולית על הרצפה. ובעצם כל אחד הוזמן לעצור, להסתכל, להתכופף, להרים משהו מהרצפה, לבחור, ממש לבחור צעצוע שכמה ימים קודם נזרק לזבל, לבחור ולהכניס אותו לתוך העבודה, לשלב אותו בתוך העבודה, בעצם לתת לו משמעות, מקום חדש ומשמעות חדשה. זאת אומרת, במקום להיות במקום של המוות, לתת לו שוב את החיים. אני אספר שאת הצעצועים, זה המצב שבמשך חודשיים בנו אותו מאות אנשים, זה בגובה של בערך 2.5 מטר, 2 מטר. את רוב הצעצועים אני אוספת את הצעצועים כבר בעצם קרוב ל10 שנים. אני לא יודעת אם אני בחרתי בצעצועים או שהם בחרו בי. אני אספר לכם שלפני שנה חברה שלחה לי וואטסאפ ואמרה לי, טלי, את יודעת שביידיש צעצקה זה צעצוע וצעצקה זה צעצועים? אז האמת שלא, לא ידעתי. השם המשפחה שלי זה טנה צ'אצ'קס. טנה זה סל וצעצועים. אז זה הרבה יותר חזק מבני המקום הזה. ב10 שנים האחרונות אני אוספת צעצועים. אני אוספת אותם מליד הפחים, מבתוך פחי זבל, מהרחוב, מהים. אנשים אוספים לי, מביאים לנקודות איסוף, מעבירים לי.
בהערכה הגורפת של נגיד החמש, שבע שנים האחרונות, אני מעריכה שהושמשו מחדש, נאספו והושמשו מחדש קרוב לרבע מיליון צעצועים. קרוב לרבע מיליון פלסטיקים שהיו מגיעים לפח, לולי ההזדמנות שניתנה להם. והיכולת לקחת אנשים ולשתף אותם בחוויה היא מופלאה. ואני רוצה רגע לספר לכם על המקום של הצעצועים עבורי, ובעצם זה המקום שלשמו באתי היום. אז מתוך כל הצעצועים שאני אוספת, יש כאלה שהולכים לסדנאות. יש סדנאות של מאות וסדנאות להמצאה ואילתור. יש כאלה שאני משתמשת בהם לאומנות שלי, כמו שתי הבובות היידי ולולית אשר ראיתם בהתחלה. ויש לי גם מוספים. ויש צעצועים טובים שאני תורמת אותם, אני מעבירה אותם מעלה, הם לא נשארים. הם יכולים לשמח עוד ילדים. ויש את האוספים, מתוך הזבל שאני אוספת, אני מתחילה לייצר לי אוספים. והאוספים הם תמיד מחוברים למשהו רגשי. אז יש לי את הקבעיות, וזה כי פעם שהייתי קטנה, סבתא שלי הייתה לוקחת אותי מעגלה למחבי שלי בפתח תקווה. אני מתה על האוסף הזה. יש לי את האוסף של הבובות, הם רק שתיים פה, אבל יש כבר הרבה. זה אוסף הבובות המיוחדות שאף אחד כבר לא רוצה אותם. אבל בעיניי דווקא הן הכי מופלאות. יש אוסף של אקדחים, זה בערך חצי מהאוסף. התחלתי לאסוף אותו בעקבות דיווח על ארסנל של נשק שנמצא בלב ים. ניסיתי לדמיין איך יראה הארסנל שלי. זה נורא, זה מרהיב וזה נורא, זאת אומרת, באותה נשימה. יש לי אוסף של לבבות, אני אוספת לבבות, נותנת אותם לאנשים שאני אוהבת, בין אם הם בודדים או כמקבצים במתנות. ואני רוצה לספר לכם על האוסף הבלונים המפוצצים שלי. אני אוספת אותם כבר קרוב לחמש שנים. הראשון שמצאתי היה בובס פוג, שצף על נחל, נחל עד על יד הבית שלנו. הוא היה כזה מתוק ביום חורפי, אבל זה היה מעבר לגדה ולא יכולתי להגיע אליו. וגם אמרתי, טוב, בלאו הכי הבית שלו בים, אז אם הוא ישקע לא נורא. אבל הוא היה הראשון. מאז אני פשוט פוגשת אותם בהמון מקומות. אני פוגשת אותם ברחובות, בכיכרות, בשדות, בכל מקום. פשוט נופלים כמו מתנות משמיים. והדבר המופלא זה שאנחנו, רוב האנשים בכלל לא רואים, אבל כשאני רואה בלון, הוא עדיין בלון, לא משנה אם הוא קרוע, אם הוא מפוצץ, אם הוא חצי, הוא עדיין בלון. הוא נוצץ, הוא מבריק, בדרך כלל יש עליו איזשהו מסר, ציור, מילה, משפט, משהו. הנה בוב ספוג הגיע, הביאה לי. איזה בוב ספוג במתנה, מה מתנה? תפתחי לנו אותו. תודה, מאמי. אנחנו נפתח אותו. הוא בא מהים. הוא בא מהים. רוצה לעזור לי לפתוח אותה? כן, בטח. וגם כשהם קרועים, הם עדיין בלונים. הם עדיין בלונים. אז אני רוצה לספר לכם בעצם על הסיפור ראשון. רגע, אני אראה לכם את בוב ספוג, הוא מהמם. לא, הוא לא מהמם. הוא היה לחבר אותו גם לסמנה. הוא יהיה, אני בקלה. הכל עליי. טוב, נשים את זה. לא, סינה, יש שתי סיכות פה, כאלה, ככה? כן, סינה, לא, פנדורנה, נשכו. פה, על הציץ, על הפצניה. לא, פה, קצת מיד. אז אני רוצה לספר לכם סיפור מקסים. הם תמיד, כאילו הדברים אגב שאני מוצאת איכשהו, הם תמיד פוגשים אותי ברגע הנכון. אז לפני שנה, כשהייתה התערוכה, לא משנה, הלכתי עם הבן שלי לסרט, עם תומר, היום הוא בן 9.5, הוא היה בן 8.5, קטן, נכנסנו לקניון, בדרך לקניון היה דוכן כזה של פיצוחים וכל הדברים, וממנו ככה עלה למעלה לשמיים גבוה, לא לשמיים, לתקרה, בלון הליום ענק ענק של חד קרן. הוא אומר לי, אמא, תראי. ואני אומרת לו, יאו, תומר, איזה בלון נפלא. הוא אומר לי, בואי נקנה. ואז אני שואלת אותו, תומר, למה לקנות אותו? אז הוא אומר לי, אמא, לאוסף של הבלונים שלך. ואז אני אומרת לו, אבל תומר, האוסף שלי זה אוסף של בלונים מפוצצים. אז הוא אומר לי, מה הבעיה, נפוצץ אותו. מסבירה לו, אבל תומר, זה לא שקונים ומפוצצים, ככה לא נהיה אוסף בללכת לחנות ולקנות, כי אז אתה מאבד את הסיפור, אז אתה מאבד את הקסם. כל העניין באספנות זה לבקש את הרגע הזה, לבקש, לחפש את החפץ האחד הזה, ברגע שהוא מגיע לך שם מהניצוץ. בוא נראה. והוא האמין לזה, והלכנו לסרט, ולמחרת הגענו לתערוכה, היה שיח גלריה, בחדר היו בדעתי 100 אנשים, וככה שנייה לפני שזה התחיל בתוך כל ההמון, אני קולטת איזה יד ככה מושטת לי, ועל היד מקופל משהו בגוונים של לבן, ורוד, סגול, ואני מבינה. אני אומרת לו, תומר, אתה לא מאמין, תומר, אתה לא מאמין, ואני כאילו לא יודעת את נפשי מרוב עושר, ואני פותחת לו את זה ככה. אומרת לו, תומר, תראה מה קיבלנו, אתמול ביקשת, היום קיבלת. זה הקסם, זה קורה, זה קורה, וכולם שם בשוק, ואני לא יכולה להירגע.
הדבר המופלא הוא שבאותו שבוע מצאנו בוקה של עוד 6 בלונים של חדי קרן. כי ככה זה, כשמאמינים, חלומות מתגשמים. אז אני רוצה, אופ, סליחה. אני רוצה לספר לכם שבאחד הראשונים שמצאתי היה בלון, אבא את הכוכב, מצאתי אותו בשדה ליד הבית, זה היה חודש מרץ. מסגרתי אותו ונתתי אותו לאבא שלי מתנה, שבוע אחרי זה כשהיה לו יום הולדת. ולראות את המבט של אבא שלי, כמו הילד, כשהוא קיבל בלון, היה מופלא בעיניי. אבל אני רוצה לספר לכם את הסיפור שאולי היה הכי משמעותי בחיים שלי במפגש עם חפצים. מעשה בחמישה בלונים, אמיתי. זה קרה לפני כמה חודשים, ובעצם זה התחיל, אני אספר לכם ככה את הרקע. פורסם פוסט בפייסבוק, בקשה לעזרה, משפחה ביקשה מאנשי היישוב, עזרה בחיפושים אחרי הבת שלהם, שהשאירה טלפון, השאירה מכתב ונעלמה. זה היה שבת בבוקר, אני לא הייתי בבית, הייתי בתל אביב, אבל שימשי הבעל שלי מתנדב מגב, שם מדהים, לקח ניידת וישר יצא לחפש, יחד עם עוד 1,500 אנשים שעשו את אותו דבר, קמו מאזור הנוחות, קמו מהכיסא והלכו לחפש אותה. באותו ערב היא נמצאה בריאה, חמסה חמסה, וכשנגמר האירוע, הוא הרגיש שהוא צריך לעשות עוד משהו, והוא יצר קשר עם המשפחה, ואמר להם, תקשיבו, זה המספר של טלי, תתקשרו אליה. אני לא יודע איך, אני מרגיש שהיא יכולה לעזור. תנסו. והם באמת התקשרו למחרת, והם הגיעו אליי, עם הבחורה, מהממת, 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 וישבנו כזה, וכולי נסערת, כי אני לא יודעת מה, איך אני יכולה לעזור, אני לא מטפלת באמנות, אני לא פסיכולוגית, מה אני יכולה לעשות? אבל אמרתי, טוב, אני אנסה. וככה ישבנו ודיברנו, ותוך כדי שיחה פתאום אמרת לי, אבל למה אני פה? ואז אמרתי לה, סיפרתי לה את הסיפור בעצם על החיפושים, ועל איך שים שיעביר את הטלפון. ואז היא אמרה לי, משפט, כל כך הרבה אנשים הולכים לאיבוד, למה למצוא דווקא אותי? עכשיו, המשפט הזה הוא ככה חרך לי, קרה לי, פילח לי את הגוף. ולא הייתה לי תשובה. ובאותו יום ככה, קבענו שניפגש יומיים אחרי, עוד המשכנו לדבר, קבענו שניפגש יומיים אחרי, ולא נחתי. השאלה שלה השאירה אותי עם שאלה הרבה הרבה יותר גדולה. למה? למה אנחנו קומים לעשות דברים? מה בוחר בנו? מה זה הרגע הזה שהוא גדול מאיתנו, והוא בוחר לנו לקום ולעשות מעשה? והתקשרתי לחברים, והתקשרתי לפסיכולוגים ולפסיכיאטרים, וביקשתי עזרה, ודרך אנשים שחיפשו אותה, שאלה תשובה מנומקת, למה למצוא אותה? אני חושבת שבתוכי חיפשתי את התשובה, למה אני מגויסת לתוך המהלך הזה, לא למה הם, אלא מה אני מבקשת. ויומיים, כל הגוף שלי כאב, בכיתי, בלילה ישנתי עם שתי שמיכות, אפילו שהיה לי חם, כאבו לי הפרקים, לא נחתי. ולמחרת בערב אמרתי, פוס משחק, תומר, אנחנו הולכים לאכול גלידה, לקחנו את האופניים, ודרך השדה נסענו לאכול גלידה. אממה, סגרו לנו את הכביש עם סוללת אפר. את הדרך, סליחה, את הדרך בשדה, נאלצנו לעבור דרך מטע אבוקדו. ואנחנו חוצים את המטע, ובקצה המטע אני רואה את הצרור בלונים הזה על העץ. עכשיו, אני לא משאירה אותם, אני תמיד אוספת, אבל משהו בהם ריתק אותי. כי בלונים מתוך ההיכרות שלי, של רובנו, אני חושבת, הם תמיד צבעוניים מאוד, עם פרצופים, עם מדפסות, עם מסרים, יום הולדת שמח, I love you, מזל טוב להולדת הבן. פה היו שניים אפורים, אפור, הכי אפור, מת, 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 בלי כלום, שום מסר, שום מדפסה. ושלושה שקופים, אחד היה עם נקודות קטנות ורודות, אחד עם נקודות בינוניות ורודות, והשלישי היה עם מלא מלא כוכבים מנייר ורודים בפנים. אבל מה שהיה מעניין זה שעל כל אחד מהבלונים היו מודבקות אותיות מטפט, טפט ורוד, כאילו מישהו חתך והדביק איזה שהם מסרים. אבל לא יכולתי לקרוא, כי הכל היה כזה כל כך מקובצ'אץ'. צילמתי, לקחתי את הבלונים ונסענו לגלידה, ובזמן שהוא קנה גלידה, סליחה, הוצאתי את המחברת שלי, ולאט לאט התחלתי לנתק את האותיות בסדר שלהם לתוך הדפים. וברגע שהתחלתי לראות מה המסרים, התחלתי לפקוט, לפקוט את הנשמה שלי, לפקוט בלי הכרה, יושבת בגלידה בחוץ, ובוכה, בוכה, מדביקה ובוכה. על הבלון הראשון היה כתוב, אנחנו אוהבים אותך. על הבלון השני, נסיכה שלנו. על הבלון השלישי, אוהבים מלא. ולאחרון, תמיד כאן בשבילך. כל אחד מהבלונים האלה נסע מסר. את החמישי עוד לא ניתקתי, השארתי אותו. יום אחד אני אגיע אליו. אבל כל אחד מהבלונים האלה נסע מסר מיוחד. זה לא היה חלק מהדיפולט של הבלונים האלה. מישהו השתדל, יצר, הדביק, העביר מסר. והמסר הזה כאילו עבר דרכי. הוא בכלל לא עבורי, הוא עבורה.
ואני מבינה שכל הכוכבים הקטנים בבלון הזה, זה כל אחד מהאנשים שקם לחפש אותה באותו בוקר. ואני בוכה ובוכה, ואני מבינה שאני לא צריכה לשאול את כל העולם מה לעשות. יש לי את התשובה, אני עוד לא יודעת אותה, אבל אם אני אתן הרגע של שקט, היא תבוא. חזרנו הביתה, והגיע אליי למחרת. וידעתי, הוצאנו את האוסף של הבלונים, שאלתי אותה אם היא מוכנה לעזור לי לצלם אותו, לטובת ההרצאה. היא אמרה לי כן. ושאלתי אותה אם היא יודעת לצלם, והיא אמרה לי לא, הראיתי לה, הוצאתי את הארגז, ואז היא הסתכלה ואמרה, אבל רגע, הם קרועים, הם מקומטים, אני לא רוצה. אז אמרתי כן, אבל הם עדיין בלונים, בואי ננסה. והיא הסכימה. והיא הייתה אחראית על הבחירה, והיה לנו לוח כזה לבן. וכל בלון שהיא הוציאה, היא בחרה. וכל אחד שהיא הניחה, היא סדרה לו מקום. וכדי ליישר אותו, הם יכולים להרגיש את הדבר הזה, היא ליטפה. בעצם האישור שלה בעצם ניטפה את הבלון. וצילמנו וצילמנו, ולאט לאט השתחררו השרירים. ומכיוון שצילמנו גם בכניסה לסטודיו, אז מדי פעם נכנסה רוח, וניפחה את הבלונים מחדש. והם כאילו נשמו, נכנס אוויר, ירד אוויר, נכנס, ירד. ולאט לאט גם יכולנו פתאום לעשות חיבורים בין בלונים, בין החלק של בלון כזה לחלק של בלון אחר, ולשחק וליהנות. הצילום שראיתם קודם של כל הבלונים, זה עבודה שעשינו ביחד. נפרדנו, היה מפגש מופלא. נרגעתי גם. אחרי שבוע היא באה אליי, וככה אנחנו מדברות ומתחילות לעבוד, ופתאום אומרת לי, טלי, את יודעת? קרה לי משהו נורא מוזר השבוע. ואני שואלת אותה מה? היא אומרת לי, ישבתי בחצר עם חברה שלי, ופתאום בא אליי בלון. אני אומרת לה, מה זאת אומרת? תתארי לי מה קרה. היא אומרת, אני לא יודעת, ישבתי, ופתאום ראיתי חוט לבן, יורד משמיים, אז הרמתי את הראש, והיה קשור לבלון. אני אומרת, זה אמיתי? היא אומרת לי, כן. ואת שואלת אותה, צילמת? היא אומרת לי, כן. בלון ירד אליה משמיים, שבוע אחרי. ואני שואלת אותה, ככה אנחנו מתחילות לעבוד, ושואלת אותה, תגידי, אם לא היינו מסדרות את הבלונים בשבוע שעבר, את חושבת שהיית מתייחסת אליו אותו דבר? זה אמרה לי, רוב הסיכויים שבכלל לא הייתי רואה אותו. היום הוא ממוסגר אצלה, בבית, בתוך מסגרת. אז זהו, אז אני רוצה לספר לכם, זה הסיפור שבאמת, למה אני אומרת שזה היה אירוע הכי משמעותי? כי בעצם הרבה שנים שאלתי את עצמי המון שאלות, האם אני בן אדם טוב? האם אני בן אדם מיטיב לסביבה? האם יש בי אכפתיות, חמלה? האם אני יכולה להיות עבור מישהו ללא תנאי? כל הדברים האלה היו פשוט בתוך הדבר עצמו, כבר לא הייתי זקוקה לשאלה, התשובה הייתה שם. זה אומר שנגמר? אוקיי. אז אני אספר לכם עוד סיפור. טוב, כן? אנחנו נמשיך, ייגמר הזמן ונמשיך. אז אני רוצה לספר לכם על מתנה מופלאה שקיבלתי מחברה שלי, מלכה. קיבלתי אותה ביום הולדת שלי לפני לא זוכרת כמה זמן, וזה היה כמה חודשים אחרי שהיא באה לעבוד איתי בסטודיו, ושיחקנו בצעצועים ויצרנו ביחד. נורא התרגשתי מהמתנה, כי גם היא לא קנתה לי מתנה, הביאה לי משהו שהיא בעצמה יצרה, שזה היה מופלא בעיניי. העבודה מופלאה. הבובות ככה, אתם רואים, הן שזורות בתוך חוט ברזל, שזה יכול להיות אקט אלים, אבל הוא ממש כל כך עדין. אבל בעיקר התרגשתי מהסיפור. שאלתי אותה, כאילו, מה, איפה היא יוצאה? ואז היא אומרת לי, תקשיבי, הייתי באיזה מקום בפרדס חנה בעורבות, וכשיצאתי, ליד הפח הייתה קופסה, עם בובות, קטנות כאלה. כנראה זה נשאר מאיזה מסיבה, כי היו דבוקים אליהם בלונים שנמסו, וזה היה קצת מלוכלך, אבל לא יכולתי להשאיר אותם שם. כאילו מישהו התכוון שאני אקח. אז התכופפתי, והיא ככה מתארת לי את התנועה כזאת, איך היא אוספת אותם ליד, לקחה אותם הביתה, שטפה, חלק מהם היא צבעה כדי לטשטש את הפגמים, ויצרה את המתנה. ונורא התרגשתי, היא תלויה אצלי מאז בחדר שינה. העניין הוא שאחרי כמה חודשים, קבענו להיפגש בבית קפה. ובאותו זמן הכרתי עוד איזה בחור מפרדס חנה, ואמרנו שניפגש, ואמרנו, טוב, ניפגש בראשון, ושכחתי שאיתה קבעתי בראשון, ויצא שעם שניהם קבעתי באותה שעה. אבל לא רציתי לוותר לא עליה ולא עליו, אז מה עושים? אמרתי, אוהד, תקשיב, עוד רבע שעה, עוד רבע שעה, עוד רבע שעה. וככה אני יושבת עם מלכה, ואחרי שעה, כבר לא נעים לי מהבחור, ואני אומרת לו, טוב, אוהד, תבוא, מקסימום כמה דקות יושב ביחד ותמשיך. ואז הוא מגיע, היכרות של חצי דקה, תכיר זאת מלכה, היא בדיוק הולכת, זה אוהד, הוא עושה ככה וככה, והיא נוסעת, ואני עוד רואה את המכונית שלה ככה מתרחקת עם הכביש, ואני מספרת לו שהביאה לי מתנה. הוא אומר לי, אני הנחתי את הבובות. אני אומרת לו, לא, אתה לא אמיתי, חכה. ואני רואה אותו בכביש, אני אומרת לו, התקשרתי לה, מלכה, את לא מאמינה, את לא מאמינה, את חייבת לשמוע את הדבר הזה, והוא מספר. הוא מספר שיום קודם הייתה לחמותו יום הולדת. והוא הכין לה, הפתעה, הוא הכין לה משחק.
הוא בעצם לקח את הבובות הקטנות האלה, הכניס אותם לתוך בלונים, זה הוא נתן לי. על כל בובה הייתה רשומה שנת לידה, והיא הייתה צריכה למצוא בתוך הבלונים עם הבובות את השנים הנכונות. זה היה המשחק, אבל נגמר המשחק. והוא זרק. ומלכה היא זו שאספה. אז להגיד לכם שהדברים המופלאים לא קורים כשקונים דברים בחנויות, הם קורים בחיבורים, במציאות. דברים מופלאים, עולמות קסומים. אני מאמינה, אני נורא גאה בצילום הזה. כשהעליתי אותו לפייסבוק, הורים שלי עשו לי אנפרנד. ורק חזק אותי יותר. ואני אגיד לכם, צילמתי אותו בשוק הפשפשים לפני כמה שנים, לא לפני הרבה שנים, לפני שנה. באתי לקנות צעצועים, והיו לי 20 שקלים, והוא אמר לי 50 שקלים הרוכל, המוכר שם, ואמרתי לו, אבל יש לי רק 20. הוא אמר, תקחי חלק, לקחתי חלק, התבאסתי, הלכתי, חזרתי, אני רואה אותו, לוקח את כל השמיכה, שלק ליד הפח. אז אמרת, מה? לפני רגע זה היה שווה 30 שקל, ועכשיו זה זבל, אני לא אקח? ברור שלקחתי. העניין הוא שמהמקומות הכי נמוכים, היום, אחרי השנה שהייתה לי, והייתה לי שנה מהממת, דעת שאפשר לעלות הכי גבוה. אז ככה, לקראת סיום, אני אספר לכם על בעצם שני הפרויקטים, שני פרויקטים שהם משיקים, והראשון זה יום הולדת. לפני שנתיים חגגתי יום הולדת. זה לא אירוע שאני נותנת לו תשומת לב בדרך כלל, הוא לא מעניין אותי, גם כל יום זה סוג של יום הולדת. אבל באותו יום הולדת החלטתי שאני רוצה לחגוג, אבל אני רוצה לחגוג עם מסר, עם משמעות. והחלטתי שאני עושה יום הולדת בים, ופרסמתי פוסט בפייסבוק, והזמנתי חברים מכל המקומות, כאלה שאני לא מכירה באופן אישי, להצטרף ולחגוג איתי בחוף מעיין צבי. והבטחתי להם מתנה. הבטחתי לכל מי שמגיע, שהוא מקבל ממני שקית יום הולדת, מתנה. וגם תיבת תוצרות. אבל, השקית יום הולדת תהיה ריקה. ומה שאני מבקשת כמתנה ליום הולדת, זה לאסוף פסולת מהחוף, למלא את השקית ולהביא לי את זה בסוף האירוע במתנה. הגיעו, זה היה סוף שמחת תורה, החוף היה באמת במצב לא טוב, אבל אחרי שעה, הגיעו אנשים מגדרה רחובות, נכון? ועד מטולה, אנשים שבכלל לא הכירו אותי. לא הבטחתי להם שום דבר חוץ מסקית ריקה במתנה, אבל הם באו כי היה חשוב להם לעשות משהו משמעותי. תוך שעה מילאנו צפרדי הירוקה בשמשיות, אוהלים, פסולת חופים. היה לנו גם ארגז אוצרות שממנו עוד יצרנו בזמן אמיתי משהו על החוף. את הפסולת לקחתי איתי. אבל המקום הוא שאנשים מוכנים לקום מהכיסא, לחצות מדינות, בשביל לעשות משהו משמעותי, והם לא מבקשים שום תמורה. עם הדבר הזה בעצם, עם הערך הזה, הגעתי לכדור ים, יותר ויותר במפגש עם הפלסטיקים, מתוך הצעצועים, אני רואה את השפע הזה שהוא מציף, הוא מטביע, הוא כבר הופך להיות בלתי אפשרי, הוא מסכן, הוא מאיים. וכשפנו אליי מעיריית תל אביב, אמרתי, ברור, הגשתי הצעה, היו עוד כמה שהגישו, אבל לשמחתי הצעה התקבלה, הגשתי את הכדור ים. בפועל הוא אמור היה להיות בגובה של 4.5 מטר, אבל מסיבות של תקציב הוא ירד לשלושה. למה 4.5 מטר? שוב פעם, נקודת המבט. כי כשאתה ילד, הכל נראה גדול, וכשהזבל הוא גדול ממך, אתה מבין את המימדים ואת הסכנה. אבל הוא 3 מטר, והוא עדיין נחמד. אבל הכדור ים, באופן אירוני, שכמו שאני אומרת, לפעמים דברים בוחרים בנו ולא אנחנו בהם, כמו המעברר. המעברר, אגב, הוא צב בתל אביב, הוא מצא בתל אביב, ו-70 בתי מלאכה בתל אביב ייצרו אותו בשנות ה-60. הכדור ים הומצא הראשון בסוף שנות ה-30 של המאה הקודמת. הוא בעצם ממש מראשיתו של עידן הניילון, פלסטיק, הססון והאסון. והוא איתנו מאז, הוא נוף ילדות של ההורים שלנו, של הסבתות שלנו, של הילדים שלנו, של חלק מאיתנו אולי הנכדים. אבל כל כולו, מבפנים ומבחוץ, עשוי מפסולת חופים. חלק אספתי לבד, הרוב אספתי ביחד עם מתנדבים שהסכימו לבוא ולהצטרף למיזם. כשהמטרה בעצם לעורר מודעות, לדבר על כל מה שאנחנו יוצרים, כל מה שאנחנו אוספים, אוספים, קונים, זורקים, קונים, זורקים. ובעצם על הרגע הזה שאנחנו מאבדים בלהיות נוכח וליהנות מהקיים, ליהנות מהרגע. אז אם שאלו אותי שבוע שעבר, תגידי, מה היית רוצה שיקרה? הלוואי והייתי יכולה לשכפל את הכדור הזה בעולם, ועוד כמה מקומות, להזמין קהילות, להצטרף אליי לתוך הפרויקט הזה, בני נוער מבוגרים, לעורר מודעות, לייצר דברים יפים. וזהו.